часовая оккупация, 41-45 год. По кворим израхим израха медина, שנורו פה בזמן הכיבוש הנאצי בין 1941 ל-1945. אין אזכור ליהודים. היו פה יהודים מקנדה לפני כמה זמן, שמו פה את זה קיר ההריגה שהיו לוקחים את היהודים מהבית סוהר, היו מביאים אותם לפה ופה היו הורגים אותם, זה קיר ההריגה. איפה היציאה?